שהיא קרישונת אצלוי שבטיבו נראה לקנאה שלך ניקו. ולכת אדוי נו, אלוהי אני מלך אורי לו, שבוסו ניסים לבוסי אני ביום מוהיים בזמן הזה. ולכת אדוי נו, אלוהי אני מלך אורי לו, שחיוני וקיוני וקיוני לזמן הזה. שבס, מדליק נר חניקה מבורך שולש, להדליק ושוסו ניסים ושחיוני. בשאר יום, מיום ראשון והלאה, מיום שני והלאה, ממעט איכות, אומר רק שניים. שאלת הגמור, מהי ממעט? איזה ברכה מהשלושה יורדת ביום השני? אומרת הגמור, שחיוני יורד. כי שחיוני זה הגיוני לזמן הזה. כשיש את הנגיע, הגענו לזמן, זהו השחיוני, ולא עושים אותו עוד הפעם. פריק דגמור ומני מתנס. בוא נוריד את הברכס שוסו ניסים. ואת הגמור, נס כל יום יעשה. הנס היה כל השמונה ימים, למה לא לעשות ביום השני והשלישי? שואלים המפורשים, לכאורה זה פשוט, דקור אליי, מה יקור אליי? מה היה בכלל אהבה מן השלמק שני מתנס? עד רבה, נס הרי ביום הראשון מתלבטים מה היה הנס ביום הראשון שהיה פח בשביל להדליק בו. אז תירוצים שבכל זאת היה צריך להשאיר, נשאר בכלי, כל מיני טריצים. בשאר הימים הנס הוא בתוקפוי, עיקר הנס. מה עשה כדעתו של המקשן ונימית נס? אז כתוב בפונים יופס, בפרש סמיקץ, בפרש, אומר, כתוב, ויצבור יוסף בו רב מאויד ככל היום, עד כי חודה ליספור כי אין מספור. אומר בפונים יופס, מה נקרא חודה ליספור כי אין מספור? אומר, כל עוד שסופרים, זה דובר שבמידה, במיניין. דבר שבמידה, במיניין, אין בו ברוכה. ברגע שחוד ליספור ראו שכבר לא סופרים, כי אז זה נפח באמת לבלתי מוגבר לעין מספר. דבר לא ספור, לא מנוי, בו יש את הברוכה. אומר הפונים יופס, ביום הראשון היה בעיה בלעשות את הנס, כביוכל בעיה, הרבון שלהם אין שום קושי בשום דבר, אבל מה שנקרא חידיש, כוח יותר גדול בנס, כי היה פח מדוד, פח של שמן,
שהיה להדליק יום מיוחד, נמידה. לעשות נס וכזה דבר, דבורה מודית ומוני, זה קשה יותר. יש אומרים שרק ברוכה לא יכול להיות במוני ומודית, אבל נס כן יכול להיות, זה ויכוח ישן. ויש בזויר, יש שתי משמעויות, דבורה שבקדישה, זויר פרשס פקידה, משמע שדבורה שבקדישה לא פוגם, הדבורה שבמידה ומיניין, יש שני משמעויות סותרות בזויר שם. אבל בכל אופן, כך אומר הפונים יופס, היות שהיה פח במידה, איך נתחיל לעשות נס? הוא לוקח, נוקט את התירוץ של התז, שהיה מספיק ליום אחד, אבל היה צריך להישאר כדי שיחול ברוך אל היום השני, שיוכל... זה היה נס מייחד ביום הראשון, מעבר לסיידר הברוכה והניסים, שפח מדוד יהיה בו את כוח הריבי והנס. יום השני זה כבר מה שנשאר מהיום הראשון, משהו בלתי מדוד, בלתי מנוי. זה כבר יכול להימשך כל השבעה ימים להיות נס מיום ליום עוד הפעם ועוד הפעם, כי ההתחלה שלהם כבר הייתה ב... בקצת שמן שנשאר ביום הראשון, שמן בלתי מנוי, בלתי מדוד. אבל הנס של היום הראשון שישפכו מהפח וישאר, היה נס בדבורה מודית, זה אומר הפונים יופס, זה חידוש. לכן היה צד בגמור נס רק ביום הראשון. זה בגמור עניין, כל יום ויום זה נס. אפשר להסתכל יותר לעומק, להבין את התירוץ של הפונים יופס. יש פוסיק בו ישעיה. והויו מספר בני ישראל ככוי ליום אשר לא יימד ולא יסופר. שאלת הגמור ביימא סתירה. פה אתה אומר מספר בני ישראל ככל היום, יש לזה מספר, ובסייפה דקרו כתוב, אשר לא יימד ולא יסופר. הגמור תלוי. אוי סן רצוינו של מוקם, אשר לא יימד ולא יסופר, אין מספר. אינו סן רצוינו של מוקם, והויו מספר בני ישראל ככל היום. שואל לך את שרים בסייפה רזכיס, פרש שמוס. מדובר באותו פסוק, באותו מניין, זה פוסק אחד. מה שייך להגיד ריישה וסייפה הם שני מצבים. אומר אחד שרים, בססמס מביא אותו, מסביר אותו. בעצם לבני ישראל יש מספר, יש מספר, זה לא הבוירה שוואין לגביל, יש מספר ליהודים. אבל מספר זה הטבע. הריבון שלנו הוא בלתי מוגבל, זה למעלה מהטבע. כשאויסין רצוינו של מוקים, גם המספר נכנס לבחינס אי מספר, יכול להיות ברוכה, יכול להיות שפע, יכול להיות ריבוי, כי הם קשורים עם, עם הבוירה שהוא בלי גביל ובלי תכלס. כשאין אויסין רצוינו של מוקים, אז המספר נשאר המספר הרגיל, נשאר מספר. חניקה מדליקים נר, כתוב צריך להיות למטו מאסור ותפוחים, הוא מאיר בטבע גם, להויר מתוך השייכה. כל הבעיה שאי אפשר לעשות ברוכה, כי ברוכה צריך להיות קשור למעלה מן הטבע. הכוח של החניקה והנס של החניקה והמסכונה של הגמורה שעושים, שהוא סניסים בכל יום, כי אפילו במספר בני ישראל, ואפילו אם מישהו היה עד עכשיו, היינו איסן רצוינו של מוקם. פסילס ישמענים שהיינו מדליקים בהם בשבס וחול, אבל מדליקים בהם בחניקה. הנר החניקה נאחז למטה ולמטה, אפילו בדרך הטבע, וגם שום יש את הנס ואת ההתרוממות, ואת העלייה, בלבד שיתני יותחו ואצבעך אימוני, בלבד שאדם ירצה לעלות ולא יישאר למטה בבור. והאמת היא שכל הנס חניקה, כל כולו מיניונים. יש מיניין של נר אישי בייסוי, מויסי ואילך, פויכס ואילך, יש מיניין של נר לכל איכות ואיכות, יש מהדרין מן המהדרין, כל מיני, הכל עם מיניונים והכל עם מספרים, כי גם המספר וגם הטבע, היה לו את ההתרממות יותר משאר הניסים. יש הלוך ונר חניקה, צריכים להדליק עד שתהי שלהבס אוילו מאיליו, שכבר לא יצטרכו את האש המדליקה, אפשר להזיז את האש המדליקה, וכבר הנר דולק לבד. אדם צריך בחניקה שלא רק הכוח של החניקה יאיר אותו, שהנר, השם נשמס אודום, יהיה שלהבס אוילו מאיליו, אחרי חניקה ובהמשך, כבר יהיה לו בפנים בלב את הבערה הזאת, ואז באמת הוא מספר בני ישראל, לא יימד ולא יסופר, יהיה ברוכה ויהיה שפע, ונראה ישיעס וניסים גדולים.
pflegt auf den Nissach von der Bruche, Schuhsu Nissim, was man macht auf der Lecht. In den Neire ist er doch nur gewähnt ein Ness, Schuhsu Ness, wo ist Schuhsu Nissim. Nur der Emme steht in Katmoinim, als der Pach Echot von Schemen und Nase bei Ness hat gehabt eine alte Historie von Nissim. Die Neviim haben schon gemacht Nissim mit der Pach, weil Eliyahu Hanuvi mit Isha Azofis gut nicht gehabt zu essen, Eliyahu hat geheißen, soll Ziegreiten von der Bissel, von der Zapachas Schemen, Ziegreiten an Side, at Webnaich, Loch Webnaich, in sie gewähnt genieg, und später hat er Mechaie gewähnt, macht sie gewähnt mit Miesel Lechaim, der Sinn. In Zapachas Schemen, Leutechsar, Eibig, du sah ständige Nessen Schemen. Später der Talmud Sahne, Elisha, Eiche Sovadie, ein Baba ist Kohl, kim Usich Schumen, nur du Apach Schemen. In sie geschehen an Ness, sie gewähnt genieg, warte, bunah ich dich hier bei Neuso, darsch ne Chazal, bei Neuso, ad she Yichia Meissim. In Nerchanike, Itake, der letzte Ness, steht in Gemur in Jemen, noch den Nissim, der Leuk Sive, ist Nerchanike, heißt Sofkola Nissim, das letzte Ness. Ad she Yichia Meissim, mit der Ness. Take Usich, Usich Schemen, ist Gematria Chanikas. In Efschadus in Nirmes in die Gemurre, Nushim Chayuvas bener Chaneke Shaf En Oye Boisoy Anes. Mach Leukes Rashi Toysvis Vaiperish, wo es heißt Af En. Aber Af En, die beiden, die Friedeke Nissen, wo sie gewähnen in der Pach, bei Eliyui, in bei Elisha, doch gewähnen doch Nushim. In Saibem, wo es ein Nefisch gewähnen auf die Kinder von den Kindern. Eiches Ovadiot Gunisch gehad, ein Leschifoschu, Keul Babois, alleidige Stieb, Almune mit Kinder, auf dem sind nicht gekommen, auf dem sind nicht gebeten. Nur an Neusche Bulu, Kachas Jeluda Lavud, im Eisruel Mimere gekommen, nehme die Kinder Letar bis Ruh, auf dem sind sie gemacht der Gewalt. Aber sie ist nefisch auf die Kinder, von den Kindern gehen auf den gleichen Weg, auf den jüdischen Weg. Du sie den Nes Chaneke. In Tage wirst du Agirse von Rishoyen, im Arugel, Bener Chaneke, Havelei, Bunim Talmide Chachumim. Den Nes Itake in Kinder. Chai Chai, Haim Yodichu, ve'av lebunim Yodi apilechu. Chai Chai, 36, Lechtlech von Chaneke ist av lebunim. Usunissim lavosainish, es ist ein Hemmschech in der Kait von den Älteren zu den Kindern. Achinichtuk. Arugel bener, steht ner l'ragli dvorechu. Das Hasemes bringt. Ragli ist der Priestes, der Regiles. Wo steht auf der Karka, wo liegt in Karka, wo geht daran in die Blotte, der Fies. Aber wir können mit Räumen sein, der Fies durch Ner le Ragli, durch Aufheben, dem Ner Mitzwe, kann ein Mensch, ein Tefach mit aller Karka, ein Rechaniker, du auch nicht sein, Puches mit Schläuchern Tfuchem, wo es heißt Ares Michte. Man darf in dem Ochet sich aufheben. In Ragli heißt doch Kinder Ochet, Jörisch Bruch, Karre der Avie. Kinder sind die Fies von den Eltern. Am Hype of the Fies, in Sis Rugel Bener, sind nicht nur eine einmalige Gelegenheit von der Chaneke. Sis Rugel ist ein Regiles auf ein ganzes Jahr an Ner, mit was der Ner sucht, mit was der Ner fordert. Ist Tage, kann man sehen, haben gute jüdische Kinder, man kann nicht sein auf einen jüdischen Weg. Thank you.
הזכרנו קודם את הגמורה שביום השני מבורך שתיים, כתוב בגמורה שהרוי על נר חניקה גם מבורך שחיוני, גם מבורך על נר חניקה שחיוני ושוסו ניסים. שואל הססמס בליקיטים, למה צריך רוי על נר חניקה לברך שחיוני? קיים אלום בכל זמן, בכל יונטב, זמן אומרו אפילו בשיק, סתם, מגיע חניקה, מגיע זמן של רוי לבורך הוא, לא ברכס הזמן, עושים שחיוני, למה רק הרויה? חניקה מברכים. יש דה אבא מאירי, השרצים, אבי דה אבא מאירי, באמת צריכים לעשות בלי קשר לרויה. אבל הלוחה ורוב הראשונים, פשטה דגמורה, הרויה נר חניקה. אומר הספסמס וליקיטים, נר חניקה זה אחרת מכל היומם טויבים. כל היומם טויבים זה קדישס היום, חזר עשו קדישה ביום. בחניקה ובפירים, הוא לא מזכיר, בפירים גם, הקדישי במצווס. פירים בהתחלה חזל רצו לעשות יונטף, אבל אנשים לא קיבלו. אנשים אמרו, אנחנו רוצים שיהיה קשור עם המצווה. אז הקדישה נמצאת במצווס. קובעים ומדייק מלושן, קובעים ועשויים יומם טויבים בהלל וידועה, לא להלל וידועה. זה יונטף בהלל, שמעללים, שעושים הלל, שמודים, זה היונטף של הדבר. אז כל היום אוסר, יש כל מיני הנהוגה של כל היום ימי חניקה, אבל הקדישס היום, מילא שאדם בא לעשות שחיוני, אומר הססמס, חייב להיות קשור עם מצווס היום, או להדליק נר חניקה, או לראות נר חניקה. לפי זה מובן גם כן הנוסח, נאמרים בנייר הסלולי, כל שמונה סימי חניקה, נייר הסלולי קודש שם, ואם נשאר שמן מחצי שעה לאחרי השמונה סימן, זה גם קודש שם, צריכים לעשות מדירה ולשרוף. מה זה כל שמונה סימי חניקה? שמונה סימי חניקה זה הנייר הסלולי, הם הביטוי של השמונה סימי חניקה. לפי זה מטורץ גם כן שפעם שאלנו, קובעים בעושים יומם טובים, בהלל וידועה, מה אומרים קודם? קודם אומרים וידועה, מתפללים מעריב של, מעריב של ליל, ליל חניקה, אוכלים סידה, אז יש ברכס המוזן, בבוקר עוד הפעם, אחר כך יש הלל, אחר כך יש מועדים, אחר כך יש הלל, אז בוידועה והלל, למה בהלל וידועה? אבל הנר עצמו הוא גם הלל, הסמס אומר בחניקה, תופה של המדלת, בהילוי ניירוי עלי רוישי, הנרות שייכים להלל, כמו שאומרים בהלל באמת, קי לשם ויו ארלוני. אז זה הבא לקובעים ועושים יונטף, הדבר הראשון של הקביעס הזמן, זה הניירס. וזה מחייב בן אדם, כי בכל היום טובים כתוב, זמן אומרו אפילו בשיק. שיק זה הביטוי של הפחיסיה, של הדרך החיים, הרגילה. זמן אומרו אפילו בשיק. בזן מקדש את היומים, ישרו לקדשיני לזמן עם הבזן, ואז כל יהודי שייך לזה. אבל בנר חניקה, שתיך לרגל מן השיק, זה כבר תלוי בו עצמו, לכן היהודים לא קיבלו את הלעשות פירים וחניקי יונטף, רצו יונטף שיהיה להם שייכות עצמית, שכל יהודי ויהודי עושה את זה בהתעוררות שלו, בהתעלות שלו, ואז יש לו באמת האורה של היונטף. בחניקי לא... התירוץ על השיק חמובן, כי זה השיג ידיון, וכתוב שרק ירסד ינקס זה זוכרים. הזכרנו קודם על הנס, אטיבונה איך תחי בנויסו, בנויסו אויסייס בניירס. אז כבר מרומז בזה עצמו את הניסים של החניקה.